שבלול נחמד, כתבה ריקי זקן. שבלול נחמד אל הגינה ירד. אל הגינה שלנו, פה ליד, שבלול נחמד, ירד. מחייך לאט זוחל מהסתיו ומתפעל. מהגשם לא בורח, משושי מותח, רואים שהוא שבלול שמח. בגשם אין לו מטריה, הוא מתחבא בקונחייה. בסתיו כל אחד יכול לפגוש שבלול נחמד בגינה ליד. בשקט להסתכל על שבלול זוחל כדי שלא ייבהל. שבלול נחמד, כתבה ריקי זקן. שבלול נחמד, אל הגינה ירד. אל הגינה שלנו פה ליד, שבלול נחמד ירד. מחייך לאט זוחל מהסתיו ומתפעל. מהגשם לא בורח, משושים מותח, רואים שהוא שבלול שמח. בגשם אין לו מטריה, הוא מתחבא בקונחייה. בסתיו כל אחד יכול לפגוש שבלול נחמד בגינה ליד. בשקט להסתכל על השבלול זוחל כדי שלא ייבהל. מר שבלולי וגברת שבלולית, כתבה ריקי זקן. מר שבלולי וגברת שבלולית אוהבים את השלולית.
עם בוא הסתיו, פוקחים עיניים, משושים, מותחים בשניים, ושמחים עד השמיים. מר שבלולי וגברת שבלולית, מהקונחייה יוצאים בזרועות שלובים, אט אט הם זוחלים. האדמה לחה וגברת שבלולית חייכה, גברת שבלולית היום שמחה. אל מר שבלולי היא אומרת, אל תכעס על השמש שהיום היא לא זורחת, כי לחזור היא אף פעם לא שוכחת. היום אפור אך אל תעצור, כי בסוף תמיד חוזר האור. מגיעים השניים לשדה חרוש בוצי, את השביל ליד חוצים. בענף דקיק אוחזים מתנדנדים. ועוברת חיפושית, אמנם מהם שונה, אדומונת וקטנה, ולהם כלל לא אכפת, חיפושית מצטרפת עליהם למשחק. לפתע רעם וברק מפסיקים את המשחק. אף עלה חיפושית לביתה להסתתר, ומר שבלולי וגברת שבלולית מביטים בגשם באושר. מטפטף אחת ושתיים ויצאה קשת בענן בשמיים. התמלאה לה עוד שלולית ומשפחת שבלולים טובלים. גברת שבלולית אומרת, בוא נצחק, היום לנו הוא יום חג. סתיו הגיעה לשמח כל חצב, כל עץ ופרח. מר שבלולי וגברת שבלולית אוהבים את השלולית, השלווים משושים, ולצעוד בשדה הם ממשיכים. שבלולי שמח, כתבה ריקי זקן.
עננים לבנים בשמיים מצטופפים. כאשר הם יתנגשו, יתחילו טפטופים. ושבלולי קט שמח, מחכה את הגשם בביתו לארח. מקרצף, מנקה, ולגשם מחכה. שבלולי קט אל השדה יוצא, את השביל לאט ובכבדות חוצה. אך היה הגשם, את הגשם לא מוצא. אל העננים קורא, הקשיבו, מים משמיים, אביו. כי שבלולי קט כאן מתייבש, את הגשם מבקש. והעננים צפים בשמיים מצטופפים, והנה באו טפטופים. שבלולי קט שמח, את הגשם בביתו לארח.